שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט הנדל"ן של ערוץ 7. שמי נאור גלברג, אני עורך דין ושמאי מקרקעין, והיום אנחנו שמחים לארח לפרק הראשון את מי שמחזיק את מפת הקרקעות של המדינה, מנכ"ל רשות מקרקעי ישראל, יעקב קווין. שלום, שלום. שלום. שמח שאתה פה, שמחים שאתה פה לפרק הראשון. יש לנו על הרבה מה לדבר, ואני יודע שהזמן שלך קצר, אנחנו ננסה ככה לדחוס כמה שאפשר בזמן הקצר שיש לנו. ספר לנו בקצרה מי זה יעקב קווינט, ינקי בשם המקוצר. אני יודע שאתה התחלת ברשות מקרקעי ישראל מ-2001, נכון? כיועץ משפטי. נכון. ולאט לאט ככה בסולם הדרגות הגעת עד למנכ"לות. אז נשמח לשמוע עליך קצת. אז גדלתי ברחובות, למדתי ישיבת נחלים, ישיבת הדרום, אחר כך למדתי בישיבת הר עציון, שירתתי בצנחנים, למדתי משפטים וכלכלה באוניברסיטת בר אילן, התמחיתי בעריכת דין ומינון להון לתקופה קצרה של שנה-שנתיים. חשבתי שאני אגיע למינהל מקרקעי ישראל ב-2001, ב-2007 כבר הייתי סגן היועצת המשפטית, ב-2008 התמניתי ליועץ המשפטי של מינהל מקרקעי ישראל, הייתי אז בן פחות מ-34. וואו. זה גם, אתה יודע, הכל ככה דברים מתגלגלים. עשיתי את התפקיד הזה זמן משמעותי, כמעט 10 שנים. ב-2017 התמניתי למנהל רשות החברות הממשלתיות, גם דברים התגלגלו. ובסוף 2020, אגב שיחה אחרת, הציעו לי שוב לחזור לרשות מקרקעי ישראל, לקח קצת זמן, אבל בסוף הגעתי. מסוף 2020 עד עכשיו, אני מנהל רשות מקרקעי ישראל. יצא לי עוד תוך כדי זה, לפני כשנה וחצי, לחזור לתקופה של כמעט שנה, ולעשות במקביל גם את התפקיד של מנהל רשות החברות הממשלתיות. איך אתה מצליח? אז אתה רואה, באמת אני כמעט סוגר פה 25 שנה בשירות המדינה, כשבאתי לשנה אולי שנתיים, אבל היה משמעותי ומאוד מעניין הפרק זמן הזה, ואני חושב שיש מה לעשות, היה מה לעשות, גם בגופים שהייתי בהם, וגם במקומות, והייתה עשייה מאוד חשובה ומשמעותית. מדהים, מדהים, איך הדברים מתגלגלים. טוב, אני אתחיל ככה משאלות מקצועיות, כי יש המון שאלות אני מאמין שהצופים והמאזינים ירצו לדעת. רמ"י היום נתפסת כצוואר הבקבוק של ענף הנדל"ן. השאלה אם זה נכון או לא נכון. זאת אומרת, אתם מחזיקים ברוב הקרקעות. השיווקים, אני נכנס כל פעם לאתר של המכרזים, לראות איזה שיווקים יש. זה לא באותו הקצב של שנה שעברה ולפני שנתיים, לפחות השנה לפי מה שאני רואה. והשאלה נשאלת, האם יש לכם מכסות מסוימות שאתם מגדירים אותם כל שנה לשיווקים, והאם באמת רמ"י נתפסת כצוואר הבקבוק של ענף הנדל"ן? קודם כל, אתה יודע, אתה אומר נתפסת, זה בעיני המתבונן. אני חושב שרמ"י השחקן, כמו שאמרת בתחילת דבריך בשוק הנדל"ן, היא נמצאת על כל המגרש, כאילו, היא יוזמת תכנון, היא משווקת, היא מפנה פולשים, היא עושה תשתיות, היא גם מנהלת את הנכסים, למעלה מ1.5 מיליון נכסים, שזה אומר אישורי זכויות, חייבות לרישום משכנתא, עיקולים, שיעבודים, העברות זכויות והכל, ולכל דבר אתה צריך להתייחס אחרת. שיווקנו בשנים האחרונות כמויות אדירות של קרקעות, בהיקפים הרבה מעבר ליעדים שהממשלה ומועצת מקרקעי ישראל קבעה לנו. זה הגיע גם מעל ל-110 קרקעות, למעלה מ-110,000 יחידות דיור לשנה. כשהצורך השנתי הוא סדר גודל של 65-70 אלף יחידות דיור בשנה, כשלזה תורם גם השוק הפרטי וגם התחדשות עירונית. זאת אומרת, רמ"י שיווקה כמעט כפול מהצורך השנתי, שמתבסס לא רק על קרקעות מדינה. בוא אני אגלה לך סוד, אין לרמ"י קרקעות על המדף שהיא שומרת אותם, אין ויסות, אין קרקעות שאנחנו יכולים לשווק ולא משווקים. כל מה שניתן לשווק אנחנו משווקים. תמיד הפער היה כזה שלא יכולנו לעמוד ביעדים שהציבו לנו, זאת אומרת אני מדבר על העבר. בשנים האחרונות זה לא קורה. האצנו את השיווק, הגדלנו את ההיקפים, ואנחנו עושים את זה בצורה מאוד משמעותית. מה שקרה השנה זה שיש מספר קונפליקטים או אירועים, שבעקבות אותם אירועים נעצר קצת השיווק. זה עדיין לא משפיע, כי אנחנו עדיין עם כמויות גדולות, אבל
אם זה יימשך, זה לא טוב. חלק מזה זה הסיפור של מחיר מטרה. סיפור של מחיר מטרה, הוא פוגע היום בשיווק הקרקעות, מאחר ולא הייתה תוכנית שאושרה על ידי מועצת מקרקעי ישראל, והתוכנית פקעה בסוף שנת 24, אז השיווקים נעצרו. היום שבעקבות הדרישה של משרד האוצר, התוכנית צומצמה מאוד, זה מייצר לנו קונפליקטים עם השלטון המקומי באזור המרכז, אזור שיש לנו בו הרבה שיווקים, שיווקים מאוד מבוקשים, ולכן זה עשוי לפגוע בהיקף השיווקים השנתיים שהתרגלנו אליהם. אבל אם תיקח בחשבון רק את השיווק של שדה דב, שנעשה סוף ותחילת השנה הזאת, אני חושב שרק זה שיווק של 7,200 יחידות דיור, אחרי 1,800 ששיווקנו לפני כשנתיים וחצי, במרכז, המרכז של, אתה יודע, רובע חדש בתוך תל אביב, המקום הכי זה שאנחנו מעריכים, אנחנו רואים את הירידה במחירי הקרקעות, ואנחנו רואים את המבצעים שיש שם, ואנחנו בהחלט מעריכים שיהיה פה אפקט דומינו, שישליך גם על כלל המחירים בכל אזורי ישראל. אתה צופה ירידה במחירים? אתה יודע איך אומרים, הטבלה לא משקרת, אתה רואה את הנתונים, אתה רואה את מספר הדירות הלא מכורות, אתה רואה את הירידה בהיקף העסקאות, אנחנו כבר כמעט שנתיים רואים מה יזמים מציעים במכרזים, ואנחנו רואים שמחיר הקרקע יורד בצורה משמעותית, זאת אומרת אם במהלך סוף 2021, 22, רכיב הקרקע בדירה הגיע כמעט ל-50-60%, היום הוא ירד לסדר גודל של 25-30%, זאת אומרת איך הקרקע יורד בצורה משמעותית. שזה היה הרכיב המשמעותי והמהותי. אנחנו רואים היום שבשדה דב, גם אם זה מבצע, וגם אם זה החלמה, וגם עם ההיתרים, זאת אומרת, עם כל האותיות הקטנות, אם אתה יכול לקנות דירה בשדה דב, ב-55-60 אלף שקל למטר, אתה לא תשלם 45-50 במקומות אחרים, וזה בהתאמה ישורשר לכלל האזורים, בהנחה שנמשיך את השיווקים, ובהנחה שהקצב ימשיך. היו עוד דברים בדרך, זאת אומרת, עצם זה שזה לא קרה לפני כשנתיים, כי בעקבות המלחמה ובעקבות העלאת הריבית, תשומות הבנייה התייקרו, משך הזמן שהתארך והריבית הגבוהה יצרו עלויות מימון מאוד גבוהות, והם גם משפיעים, בסוף דירה זה לא רק קרקע, זה גם תשומות בנייה שמיובאות לישראל ולא מיוצרות בישראל ומיוקרות, זה שכר עבודה לפועלים שלא היו פה, עצם זה שהפועלים לא היו, הפרויקטים התארכו, עלויות המימון התייקרו, ולכן זה גם משליך על מחירי הדירות, אבל בהחלט אנחנו רואים ומעריכים שתהיה ירידה במחירי הדירות. ובהקשר הזה של ירידה, ואני מאחל את זה לירידה במחירי הדירות, כי אני סתם לצורך ההמחשה, אחותי נשואה עם 3 ילדים, 7 שנים מנסה לקרוש דירה, והם לא מצליחים לגייס את ההון העצמי הדרוש כדי לקנות דירה במרכז הארץ. אז זה נוגע בכולנו. אני שמח שאתה מייחל, כי אתה יודע, כמו תמיד, הרבה אנשים הם בפוזיציה, ולא כולם רוצים שמחירי הדירות ירדו. קבלנים, הרבה שחקנים פה הם בפוזיציה, ולכן גם האמירות שלהם הם תמיד כאלה, אבל תשימו לב, אבל תראו, המחירים יעלו, וזה מאוד משחק פסיכולוגי כמו כל דבר בכלכלה. והתקשורת גם תורמת. אם מייצרים איזו ציפייה לכך שאין דירות, לא יהיה דירות, המחירים יעלו, אז כל אחד רץ מהר וקונה דירה לילד שלו שהוא רק סיים כיתה A או כיתה ו', כי הוא חושש שלא יהיה. אני יכול להרגיע אותך, יהיו דירות, ימשיכו לבנות. זה נכון שדירה היום זה מוצר אחר ממה שהיה לפני 30, 40 ו-50 שנה, היא יותר גדולה, היא בנויה בסטנדרט אחר. מדינת ישראל התפתחה, המצב הכלכלי שלנו, בסוף דירה לא בודקים את היכולת לרכוש דירה במחיר שלה, אלא במספר המשכורות. הוא המדד המקובל בעולם למדוד את זה, ובאחר והכלכלה הישראלית חזקה, אז גם הנדל"ן הוא יותר חזק, וגם זה פרמטר, אבל בהחלט ניתן יהיה לראות התמתנות, ואף ירידה במחירי הדירות. אני חושב שכבר המבצעים היום בשוק גם מבטאים ירידה ריאלית במחירי הדירות. גם הלמ"ס התחילו להתייחס לזה בדוחות שלהם החודשיים. הלמ"ס הוצאנו את המדד של קרקע, ויש ירידה משמעותית במחירי הקרקעות שכמעט 20-25%. בדירות עוד לא ראינו את זה, הכלכלן הראשי כבר שותף לדעה שלנו, בלמ"ס עוד לא ראינו,
אבל הלמ"ס בודק דברים, הרבה פעמים לוקח לו, בדילי הוא בודק את הנתונים ואת העסקאות, הוא רק עכשיו התחיל לבדוק את המבצעי מימון, נכון. אז אני מאמין שבדילי הוא יגיע למסקנה שהמחירים כבר ירדו בעבר, אבל יש פרמטרים נוספים, אתה רואה את מספר הדירות הלא מכורות, שזה נתון, אותו נתון שבדקו אותו גם לפני שנה, לפני שנתיים ולפני 3, הנתון הזה כמעט הוכפל, אתה רואה את היקף העסקאות, אתה רואה מה קורה בשוק, אנחנו דוגמים כל הזמן את השוק עם קבלנים, עם מתווכים, ואנחנו בוחנים מה קורה, וזו התחושה שאנחנו מקבלים. שאלה נשאלת בהקשר הזה, הבנקים הרי הם שחקן מאוד מאוד מרכזי בענף הבנייה, בענף הנדל"ן, בטח שהם מממנים פרויקטים. בואו ניקח לצורך, דיברת על שדה דוב, שדה דוב יצאו שיווקים לפי 80,000 שקל למטר, 70-80 אלף שקל. גם יותר. גם יותר, והיום היו מכרזים לפני, ממש בתחילת השנה, לפי 40-50 אלף שקל למטר. עכשיו, אני טועה, בטח מה שאתה מכיר את מה שקורה עכשיו בשוק, עם חברה מסוימת שממש מוכרת במחיר של 50-55 אלף שקל למטר, אני לא רוצה לפרסם את השם שלה, אני טועה מה יקרה לבנקים, האם זה יכול להשפיע עליהם, האם זה יכול להוביל לקריסה כלכלית, אם תהיה ירידה דרמטית במחירי הדיור. כי אם עכשיו, לצורך העניין, לפי דוח אפס, הם ימנו לפי 80 אלף שקל למטר קרקע, ועכשיו פתאום אנחנו מגיעים ל-40-50 אלף שקל, יש פה מישהו שנפגע. אז אני אגיד לך מספר דברים. אחד, אני חושב שטוב אמרת, שבאמת הבנקים הם צד למשחק הזה. לא רק הקבלנים ולא רק המדינה ולא רק הרוכשים, גם הבנקים נמצאים פה. הבנקים הרוויחו בשנים האחרונות עשרות רבות של מיליארדי שקלים משוק הנדל"ן ומהעלייה במחירי הנדל"ן. זה גם מקל עליהם, כי אם הבנק בוחן עסקה ונותן מימון, אם פעם הוא היה צריך לבדוק שהיזם, וזאת עסקה שיש בה בשר, היום כל מה שהוא נתן מימון, גם בסופו של דבר הייתה עלייה שגרמה לכך שהפרויקט יצליח, ועכשיו צריך לבדוק טוב יותר. אבל הבנק הוא בהחלט שחקן, והם אלה שעומדים מולנו, והרבה פעמים גם הם אומרים לקבלנים, קחו את הזמן, אתה יודע, בדוח אפס אתה מוריד מחיר, אתה צריך אישור של הבנק, ולכן הם אלה שעומדים מולנו, ורק לאחרונה הממשלה הקימה ועדה כדי לבחון את הנושא הזה, אנחנו טוענים כך כבר זמן רב, שהבנקים הם אלה שעומדים מולנו, וזה ייבדק. אני חושב שלא סתם יצא המפקח על הבנקים לאחרונה, נגד מבצעי המימון, כשהמפקח על הבנקים הוא לא בא בראייה של שוק הנדל"ן, הוא לא מוטרד מכך שמחירי הדירות לא יורדים והיו צריכים לרדת, אלא צריך לספק דירות. תפקידו להבטיח את יציבותם של הבנקים, ולכן מרגע זה שהוא יצא נגד מבצעי המימון, כי הוא מבין שהם מייצרים פה איזה משהו שעשוי להיות בעייתי, זה בדיוק עונה לשאלה שלך. עכשיו, הבנקים בישראל חזקים מאוד, הם גם צברו רווחים בשנים האחרונות בצורה מאוד משמעותית, כך שאני לא באמת רואה חשש אמיתי, בטח לא במצב הקיים, אבל כמו שאמרת, המפקח על הבנקים יצא ואמר, ולכן יש לזה משמעויות שעשויות להשפיע עליהם, בזמן הזה הם עצרו את המבצעים כדי לא למכור סתם את זה בצורה כזאת המונית, אלא למכור למי שיכול לעמוד במחירי הדירות, ולכן עשויות להיות לזה משמעויות, לא במצב הנוכחי. אגב, זה בלם את המחירות שלהם, זה בלם את המחירות, המפקח על הבנקים בהוראה שהוא הוציא, גרם לבלימה בקצב המחירות של שלב הבא תהיה ירידה, כי אם הוא לא נותן, המבצעי מימון גרמו לשני דברים. אחד, זה שכאלה שאולי חשבו שהם יקנו ויכנסו לשוק וישלמו היום 10-20%, או אולי אפילו בחלק מהמקרים גם פחות, ועד שהם יצטרכו להשלים המחיר יעלה והם יוכלו לגייס את הכסף. אני חושב שקודם כל זה יוציא את אותם ספקולנטים קטנים שנכנסו לתוך אותם עסקאות, והדבר השני שזה יעשה, זה בעצם יצטרך להתבטא במחירי הדירות, אם דירה ממוצעת עולה 2.2 מיליון שקל, ואתה משלם רק 10%, וקיבלת גרייס של 2-3 של דחייה, אז המשמעות האפקטיבית שזה, זה ירידה ריאלית במחירי הדירות, של בין 7-10%, אז הקבלנים ייתנו את אותה הנחה, ועכשיו הם לא רצו לתת את הירידה במחיר, אבל עכשיו זה יאלץ אותם להוריד את אותם מחירים, ולכן יש לזה משמעויות בהחלט חיוביות. איך מאחורי הקלעים רמ"י מניעה תהליך של שיווק קרקע? איך זה עובד? איך מגדירים את זה? יש הסכמי גג מול רשויות. רמ"י גם שחקן מרכזי בקידום טבעות בישראל, אתם פועלים הרבה לקידום טבעות, משנים וכו'.
נשמח לדעת איך זה עובד, מאיפה זה מתחיל, עד כמה שנים לוקח מהרגע שמקבלים החלטה על שיווק של קרקע, ועד שמשווקים אותה. אז רמ"י שחקן מרכזי, לא שחקן מרכזי, היה שחקן. רוב התכנון שמתבצע במדינת ישראל הוא תכנון של הממשלה, ורוב התכנון של הממשלה מתבצע על ידי רמ"י. זה כמעט לא מוכר בציבור, כי מכירים את זה מלהוציא את האישור זכויות, ומכירים מפה, מכירים משם, אבל פחות באמת את הצד הזה של רמ"י ואת הפעילות הזאת. הפעילות הזאת מתחילה, יש במדינת ישראל תוכניות מתאר, אנחנו מפעילים סקרי התכנות, מתחיל שלב סקרי ההתכנות, כל מרחב והתכנון שלו מאתרים, יש להם יעדים שהם אמורים לתכנן ומתחילה שרשרת הייצור, מתחילים בסקרי התכנות, לוקחים אזור מסוים, ואומרים בואו נבדוק אם באזור הזה מה אנחנו רוצים לתכנן עכשיו למגורים, לתעסוקה, לפעמים גם למגורים וגם לתעסוקה, לאנרגיה, לפעילות אחרת, אנחנו לוקחים ובודקים, מעסיקים חברות סקרים שבודקות את אותה יחידת שטח. בשלב הבא מתחילים תכנון. אחרי התכנון, או יותר נכון מה שעשינו, ותכף אני אספר לך איך באמת האצנו, הרי זה לא שהיה לנו באמת הרבה קרקעות על המדף והחלטנו לשווק את הכל. מה שעשינו זה שלקחנו במקום להתנהל בטור, התחלנו לעבוד במקביל. ובמקום לעשות תכנון ולסיים את התכנון ואז לבדוק מה עושים עכשיו עם הרשות המקומית, אז כבר בשלב התכנון אנחנו חותמים על הסכמי גג עם הרשויות המקומיות. וכבר בשלב התכנון אנחנו מתחילים לבדוק ולעשות את הפרצלציות ואת הרישומים של הקרקע ובודקים את הנושאים הקנייניים. וכבר בשלב התכנון אנחנו מטפלים אם יש פולשים בשטח, אנחנו נפנה אותם. יש לנו כלים לעשיית דין עצמי, דומים לאדם הפרטי, יש לנו כלים מיוחדים יותר שיש אותם למדינה, ולפעמים גם צריך ללכת לבית משפט, וזה הליכים של 5-10 שנים. ולכן ככל שאתה מקדים אותם, כך תגיע למצב של אישור התוכנית, תוכל אולי לשווק את אותם יחידות דיור, או את אותו מתחם לתעסוקה, או את אותו קרקע לאנרגיה, או לשימושים אחרים. אז אנחנו צריכים לעשות פיתוח, הסכמי גג, אנחנו צריכים לעשות תכנון, אנחנו צריכים לראות שאין שם פולשים, אנחנו צריכים לחשוב על מתכונת השיווק ועל מודל השיווק, ואת כל זה אנחנו מקדימים לשלבים הראשונים ועושים את זה. כשאנחנו מגיעים לאישור התוכנית, ובהנחה שהקרקע פנויה, בהנחה שפינינו, אגב בחלק מהמקרים יש מחזיקים, חקלאי שמחזיק את הקרקע, צריך לנהל איתו משא ומתן, לעשות איתו פדיון של הקרקע, ואת כל התהליכים האלה אנחנו עושים במקביל להליך התכנון, מנסים להגיע לשלב אישור התוכנית, כאשר כל המשימות האלה שנדרשות, השלמנו אותם ואנחנו יכולים לשווק. אם ראית, ודיברנו קודם על שדה דוב, בשדה דוב היה ערר שדחה את המכרזים, כי לא יכולנו לשווק, אבל ברגע שהתקבלה החלטה בערר, המכרזים נסגרו. אם ראית במקרים אחרים, לפעמים יש לנו קונפליקט עם הרשות המקומית במקרים חריגים, או לפעמים יש חקלאי שלא מפנה את השטח וצריך או להוציא לו צו, או להגיע לבית משפט, אלה הדברים שמעכבים אותנו, אבל כמו שאמרתי לך, אין קרקע על המדף שלא משווקת. ואלה תהליכים, הם תהליכים מאוד מאוד מורכבים. מה שעשינו כדי להאיץ זה שאנחנו עושים את אותם פעילויות כבר בשלב הראשון. כשאנחנו מסתכלים על הקרקע ומחליטים להתקדם שם בסקר ותכנון, כבר כל היחידות אצלנו של הפיקוח והשמירה על הקרקע, והרישום, והצוותים שעושים את פדיון הקרקע, אנחנו יושבים ביחד והם מתחילים כבר לעבוד על אותו מתחם, כדי להגיע לאישור התוכנית באותו שלב שאפשר יהיה לשווק את התוכנית, ואז מתחילה שאלת השיווק, האם זה במכרז רגיל, האם זה במכרז של מחיר מטרה, כמו שדיברנו עליו, או מחיר למשתכן, או אולי בכלל זה יהיה בפטור ממכרז, גם זו שאלה שנדרשת לפתחנו, ואת כל התהליכים האלה אנחנו עושים כדי להגיע בסופו של דבר לשיווק של הקרקעות, שזה התהליך המורכב. שזה מקצה לקצה אנחנו מדברים על, נגיד בעודך יושב פה, יש כבר תכנון לקרקעות ל5 שנים קדימה? כל הזמן. כל הזמן. ואפילו יותר, כל הזמן יש בפייפליין, בצנרת שלנו, תהליכים, ואנחנו מתחילים תכנון, ומתחילים לתכנן רובעים חדשים, ויישובים חדשים, ושכונות חדשות, ואפילו מתחילים לחשוב על ערים חדשות, ומנסים להקדים את השימושים, מה שגם לא תמיד עשינו בעבר, אם זה בהיבטי אנרגיה, ולתכנן היום, אנחנו מתכננים בנגב, בשטח מופר, כ-110,000 דונם לאנרגיה סולרית, וליד זה שטחים של דאטה סנטרס, של זוללי אנרגיה, כדי
לא להידרש להולכה של החשמל, אלא להשתמש באנרגיה באותו מקום, ואנחנו מנסים לבוא ולהקדים, כמו שאתה יודע, משרד ממשלתי מסוגל ביכולות שלו לעשות, זה מורכב, ועדיין מדינת ישראל עושה את זה בשנים האחרונות, בהיקפים הרבה יותר גבוהים, ואני חושב שבסך הכל בפעילות הזאת, אנחנו עומדים במשימה, ואפילו מעבר לציפיות וליעדים שמציבים לנו. מאזינים שלנו ישאלו, מה עם יהודה ושומרון? יש משהו, אנחנו מתחילים לזהות עכשיו, אני לפחות, בהיבט שלי, אנחנו מזהים הרבה משפחות שמעתיקות את המגורים שלהם לאזור יהודה ושומרון, כי יש להם את היכולת היום לקנות בית צמוד קרקע ב3-4 מיליון שקל, למשל בוא ניקח את אופרים, שהיה שם מכרז וכו'. שאלה, מלבד אזורי ביקוש, האם גם רמ"י מאיצה שיווקים וקרקעות גם באזור איו"ש? אז אני אגיד לך, עד לפני 3-4 שנים, המבנה המשפטי של הקרקעות, משטר הקרקעות ביהודה ושומרון, הוא מעט שונה. הוא מתנהל תחת תפיסות צבאיות, תחת תפיסות של המינהל האזרחי. לפני כ3-4 שנים, למרות שעדיין היחידה הזאת פועלת לפי הכללים ברמ"י, אבל עובדי המינהל האזרחי הם לא עובדי רמ"י, ויש פה, אני יכול להגיד לך שהיחידה הזאת היא יחידה שחסרה בכוח אדם, זאת אומרת, אם בכלל אנחנו עובדים כמשרד ממשלתי, ואני יכול להגיד לך שלמרות הגדלת השיווקים לא קיבלנו תוספות כוח אדם, אם תבדוק היחידה ביו"ש היא עם 20-30 עובדים, המקבילות שלה, מחוז ירושלים או מרחב צפון, הם עם בערך בין פי 5 לפי 6 בכמות העובדים, זאת אומרת, יש פה בעיה וניסינו לפתור אותה, לעובדים, אלה לא עובדים של רמ"י, אני אפילו לא יכול לנייד עובדים שלי לסייע ליו"ש, אבל מה שכן עשינו, נכנסנו לתכנון ביו"ש, בצורה מאוד משמעותית, יו"ש היום אנחנו מדברים על כ500,000 תושבים, אני חושב שהיה צריך להיות שם מספר כפול של תושבים, ונכנסנו לזה בהיבטי תכנון, וגם יישובים זה דבר חשוב, אבל צריך לחזק את הערים, ואולי אפילו לחשוב על ערים חדשות. אנחנו עומדים לקראת הסכם גג, שאנחנו עדיין בוחנים יחתום עליו, במשרד השיכון או אנחנו, עם אריאל על 14,000 יחידות דיור. יש לנו תכנון ליחידות דיור באפרת, באלפי מנשה, בכל רחבי יהודה ושומרון, ואני חושב שמרגע שרמ"י נכנסת, רמ"י היא לא, אתה אמרת, היא חסם והכל, לא תמיד אנחנו כל כך נחמדים, והטענה כלפינו שרמ"י היא דורסנית, ועובד בצורה מאוד פחות רואה את מה שיש, אבל כשרמ"י נכנסת, זה קורה בהיקפים גדולים, ואני חושב שאם התוכניות האלה ימומשו ויאושרו על ידי מטה, שזה התכנון ביהודה ושומרון, וינתנו האישורים, אתה יודע, גם שיווקים ביו"ש, זה שיקולים מדיניים, אז בהנחה שזה יתבצע, אז אני חושב שניתן יהיה להאיץ את קצב השיווקים ביהודה ושומרון. יהודה ושומרון, אם אתה מסתכל על מפת ישראל, נמצאת 40 דקות מתל אביב. בדיוק, הרבה יותר קרוב למרכז, אגב, גם בהיבטים של תעסוקה, הרבה יותר קרוב, אם זה באחסנה, ואם זה בתעסוקה, וגם אם זה במגורים, הרבה יותר קרוב למרכז, למי שזה חשוב לו, מאשר הפריפריה, והפריפריה חשובה כשלעצמה, ואנחנו עושים הכל כדי ליישב את הפריפריה, אם זה נגב, אם זה גליל, הרבה פעמים בעיות של תחבורה ותעסוקה, גם את זה אנחנו מנסים לפתור, אבל מי שרוצה למצוא דיור מוזל באזור המרכז, אמרתי אריאל, אבל זה באמת גם מקומות אחרים, זה מאוד נגיש וקרוב, ואני מאמין שבעתיד גם המחירים, כאילו יש איזה פער במחירים, אני מאמין שזאת גם השקעה טובה, והמחירים בסוף, הארביטראז' הזה בסוף ידביק את עצמו, והמחירים האלה יתכנסו ויבואו כמו המחירים בתוך הקו הירוק. הלוואי. אני למדתי באוניברסיטת אריאל, ואני כל פעם טעיתי, איך אנשים לא מבינים את זה. לא מבינים את זה. זה 20 דקות, כביש 5, אתה מתחבר. אנחנו בקשר רציף עם ראש העיר, ואנחנו אמורים לחתום על 14,000 יחידות דיור, זה מאוד משמעותי, גם בהיקפים ובכמויות. מדהים. טוב, דיברנו על זה ככה לפני שהתחלנו את ההקלטה של הפרק, על מחיר למשתכן. יש איזושהי, עכשיו זה בכותרות, יש איזשהו רצון לבטל את המחיר למשתכן, לפחות באזורי ביקוש, מרכז הארץ. אני לא יודע אם זה לעודד מגורים בפריפריה, או לשדרג את הפריפריה בחתך כזה או אחר של אוכלוסייה, אבל מה דעתך על זה? אני חושב שזו טעות גדולה. אני הייתי שותף לגיבוש של התוכנית הזאת, התוכנית הזאת התגלגלה
בצורה מצומצמת, אני חושב שכבר שנים רבות, אבל הבוסט הרציני שהיא קיבלה זה בשנת 2015, זו 2015 עם שר האוצר דאז כחלון, שמאז באמת היא תפסה והגיעה לסדר גודל של בממוצע 15,000 יחידות דיור כל שנה, שזה כמות מאוד משמעותית, עד היום נהנו מהתוכנית הזאת כ-130,000 זוגות צעירים. גם אני. אז זכית, אני חושב שזו תוכנית מעולה, היא מאפשרת לזוגות צעירים להתחיל את החיים ולרכוש דירה במחיר שנמוך במינימום 500-600 אלף שקל פחות ממחירי השוק, וכל עוד מדינת ישראל לא הצליחה להוריד את מחירי הדיור, היא מחויבת לספק את אותה קורת גג במחירים נמוכים יותר לזוגות צעירים, מה שאומר זה סוג של עקומת היצע דמיונית כזאת לאותם זוגות, גם אם לא הורדת לי את מחיר הדירה, אבל לך כזוג צעיר או מחוסר דיור זה נתן מחירים נמוכים יותר. התוכנית הזאת גם גרמה לך להירגע ולא לרוץ אחרי דירה, כי ידעת שאתה תשתתף בהגרלה, וקרוב לוודאי שאם לא תזכה בהגרלה הקרובה, אז בבאה או בזאת שאחריה, ולכן כשלעצמו היא גרמה לכך שהיא מתנה את הביקושים, ואולי גם בכך גרמה להורדת המחירים, אבל אני לא בוחר. הראשונות שלה. נכון, וגם עדיין אנשים מחכים לתוכנית והכל, אבל לא זאת הייתה המטרה העיקרית. המטרה העיקרית הייתה באמת לספק את המוצר הזה. אני אגיד לך, פן נוסף של התוכנית הזאת שהוא מאוד משמעותי, הרשויות המקומיות דרך התוכנית הזאת קיבלו חלק מהדירות באותו פרויקט לבני מקום, וזה היה לראשי הרשויות מאוד חשוב, וזה תרם לשיתוף הפעולה שלהם לבניית פרויקטים לדיור. נכון להיום הארנונה למגורים היא נמוכה, וראשי רשויות מסרבים הרבה פעמים לבנות שכונות מגורים חדשות בערים שלהם. זה עזר לנו להגיע איתם לשיתוף פעולה ולשווק. ברגע שנוציא את זה ממרכז הארץ, הם כבר הודיעו לנו חלקם שהם מסרבים לשווק, ולכן אחד הנקודות שהעלית בהתחלה, אני חושב שזה יפגע ביכולת לשווק במרכז הארץ, זה גם יפגע ברצון לתגמל חיילי מילואים, כי באמצעות התוכנית הזאת, עד היום כבר אלפי חיילי מילואים נהנו מההטבה, כי הם קיבלו קדימות. עכשיו במועצת מקרקעי ישראל האחרונה הגדילו את אותו שיעור שניתן לחיילי מילואים, ונתנו להם אחוז גבוה יותר באותה קדימות, זאת אומרת בכל הגרלה הם מקבלים קדימות, זה היה בשיעור של 20%, זה עלה ל-50%, אבל אם הקטנת את העוגה והקטנת אותה בצורה משמעותית, אז אבסולוטית המספרים יהיו נמוכים יותר וחבל. נכון. אני עוד מקווה שנצליח לשכנע להרחיב את התוכנית גם למרכז הארץ ולהגדיל, במקביל לכך אנחנו משווקים כמות מאוד מאוד גדולה של מגרשים, צמודי קרקע לחיילי מילואים. יש לך טיפים למי שמאזין? כן, אני חושב קודם כל אתה כאיש מקרקעין יודע עד כמה נדיר למצוא מגרשים צמודי קרקע. חד משמעית, זה מוצר שנכחד עם השנים. עולם התכנון היום מנסה ובצדק לצמצם את הבזבזנות הזאת בקרקע במרכאות, כי היא פוגעת בשטחים הפתוחים, כי זה דורש תשתיות נוספות, כי זה מונע שמירת עתודות לדורות הבאים, ולכן היום עולם התכנון מצטמצם את התכנון של מגרשים צמודי קרקע. לקחנו פחות או יותר את כל מה שיש, אם זה מגרשי הרחבות שלא נוצלו באזור מרכז הארץ, אם זה בכפר הרועה, ואם זה בדור, ואם זה במשמר איילון, ואם זה איפה עוד עוצם בגילון, בבית חנן ובבית עובד, עוד מגרשים שזה היו תוכניות של 25-30 שנה שלא שווקו, אבל לא רק, גם בפריפריה, גם בירוחם כ-400 מגרשים, וגם בגילון בגוש משגב, וגם בשלומי, וגם בקצרין, וגם אני אגיד לך כמות מאוד מאוד גדולה בניצנה שהוצאנו, אני לא יודע מה יהיו הביקושים, אבל מעניין. אנחנו בשיח עם קק"ל, שיש מצב שקרן קיימת לישראל תעשה את הפיתוח, ואם היא תעשה את הפיתוח אז לא יצטרכו לא רק לא לשלם על הקרקע, גם לא לשלם על הפיתוח, ואז המגרשים האלה יהיו ממש ללא תמורה. כמובן שאנחנו מצפים שמי שיקח מגרש כזה גם ילך לגור שם, ולכן החשיבות שאנחנו רואים בתוכנית הזאת זה לא רק לצ'פר ולתגמל את חיילי המילואים, אלא גם להביא אותם לאזורי ספר, ולנגב ולגליל. עשינו את זה בקציר, למעלה מ-300 מגרשים, אגב זה ממש מרכז הארץ, קציר.
למעלה מ-300 מגרשים. זה המכרז הראשון שאני מקווה שבתחילת יולי אנחנו נסגור אותו. 300 מגרשים בקציר. בקציר, משמעותי מאוד. מאוד, מאוד. וזו גם הטבה מאוד משמעותית, כי התחרות היא בהגרלה. אין פה למרבה במחיר, זה הרשמה והגרלה, ויש את ההנחה שהממשלה קבעה שתינתן, מעצם זה שזה בהרשמה והגרלה וזה על מחיר שומה, אז זה נמוך יותר, ואין תחרות, ועשינו את זה. אגב, הוצאנו מכרז גם לפני מספר חודשים, גם בהאון, גם שם היו הטבות לחיילי מילואים ונכי צה"ל, גם במגרשים האלה יש הרבה מגרשים, זה מחולק איזה תמיל כלשהו, גם לנכי צה"ל, גם להם הקדשנו מספר לא מבוטל של מגרשים, ואני חושב שזה הוקרה ראויה. לצד זה יש הרבה ביקושים. יכול להיות, אתה יודע, אנחנו מביאים את מה שיש, כאילו זה לא, דיברנו קודם על זה שאנחנו לא שומרים, וגם זה לא בקלות אנחנו מביאים. אני חייב להגיד לך שהייתה עלינו איזו ביקורת באזור הגליל שאנחנו לא מוציאים מספיק. חשוב להבין שבאזור הגליל והרבה פעמים ביישובים קהילתיים אנחנו לא שולטים על קצב השיווק, ואנחנו מנסים דווקא לגרום לזה שנוכל להוציא כמה שיותר מגרשים, לשמור לבני המקום את האחוז שיש להם, אבל לקחת מגרשים נוספים ולהוציא אותם לחיילי מילואים רגילים, אתה יודע, לא רק לבני המקום, ואנחנו חושבים שזה חשוב. אנחנו מצליחים להגיע לשיח עם מספר יישובים, עוד לא עם כולם, יש איזה סוג של התנגדות ביישובים האלה, גם שהיישובים הרבה פעמים לא רוצים לגדול בקצב שאנחנו רוצים לגדול בקצב איטי יותר, וגם לא לפתוח את השערים לכולם, גם זו בעיה. תראה, אנחנו צריכים לסיים, כבר מסמנים לי, והספקתי אולי מהעשירית מהשאלות שהיו לי, אני בטוח שאנחנו נשמח לארח אותך שוב, אבל לסיום יש לי רק שאלה אחת. מה המסר שלך לצעיר או צעירה שמביטים היום על שוק הדיור בתחושת חסר סיכוי? אני חושב שאם הסתכלנו על זה בשנים האחרונות, חשוב מאוד גם לדרוש, ואתה יודע, ולהבטיח שהמדינה מספקת דיור מוזל לצעירים במדינת ישראל. קורת גג זו חובה לספק. עכשיו, אני כן לצד זה ארגיע. אין משבר נדל"ן במדינת ישראל. זאת אומרת, יש פה איזו שאלה שכולם מנסים להציג איזשהו סוג של משבר. יש 2.94 מיליון דירות במדינת ישראל, ו2.9 מיליון משקי בית במדינת ישראל. זאת אומרת, יש יותר. זה לא מתחלק נכון. יש כאלה שמחזיקים כמות רבה של דירות, ויש הרבה מחוסרי דיור. אני חושב שאם דיברת קודם על תוכנית כמו מחיר מטרה, מחיר למשתכן, כל מי שקיבל, אתה יודע, נגמר והוא כבר לא מוטרד מזה. אבל זו תוכנית שכצעיר במדינת ישראל, אני חושב שחשוב לדרוש ולהבטיח שהתוכנית הזאת היא ממשיכה, ודיור מוזל כמוצר בסיסי חייב להיות מסופק. לצד זה צריך להבטיח שתהיה מוצר של שכירות בשוק, שכירות מוזלת, וללא כל קשר צריך לטפל בדיור הציבורי במדינת ישראל. אני חושב שיש שם בעיה, זה לא בהכרח לזוגות צעירים, ואני לא בטוח שזה לפלח שאתה מכוון אליו, אבל אני חושב שמדינת ישראל בשנים האחרונות פחות טיפלה גם ברכיב הזה, בטח אנחנו תמיד צריכים לזכור גם את החלשים, שאין להם את היכולת ואין להם את אותה קורת גג. היו תהליכים שנעשו בדיור הציבורי שהעבירו את הבעלות בדיור הציבורי לאותם זכאים, זו פעילות הייתה חשובה ומבורכת. גם נעצר, רחוק. נכון, אבל היא גם הורידה את הפול, צמצמה את הפול. ולכן מדינת ישראל חייבת, אני הייתי מנהל רשות החברות הממשלתיות, ליוויתי את עמידר בחלק מהפעילות הזאת, צריך להגדיל גם את אותו בנק קרקעות. בקיצור, יש הרבה עבודה בעולם הנדל"ן, וזו דרישה לגיטימית לדרוש כאזרח מהממשלה לספק את המוצרים המגוונים האלה, כדי להבטיח את אותה קורת גג. לצד זה אני רוצה להרגיע, יש פעולות שנעשות, אנחנו נתחיל לראות את הניצנים שלהם. לצד זה חשוב להבטיח באמת שיינתן גם התוכניות האלה, כמו תוכניות מחיר מטרה, ולא רק בפריפריה, אלא גם במרכז הארץ. ינקי קווינט, תודה רבה. מנהל רשות מקרקעי ישראל, שמחנו לארח אותך, נשמח לארח אותך גם בעתיד, יש לנו עוד שאלות פתוחות. תודה רבה. תודה.